היי, אני אורנה מסטודיו אורנה ומינה. אנחנו עומדים פה בשכונת נווה צדק בתל אביב, בפתחו של הסטודיו של אילנה רביב. אילנה רביב היא אומנית רב-תחומית שיצרה שנים רבות בארצות הברית, בניו יורק, הציגה בתערוכות רבות בעולם ובמוזיאונים מכובדים ביותר. אנחנו נכנסים לסטודיו של אילנה להתרשם מעבודותיה, לשמוע את סיפור חייה. אילנה, כן. ספרי לי על תהליך היצירה שלך. האם את מגיעה מגובשת למכחול, או שאת פשוט זורמת? אני לא מגיעה מגובשת עם המכחול, אני מגיעה עם עצמי, פשוט עם עצמי. אין לי שום מחשבות, כוונות, סיפורים, או משהו שאני רוצה להנציח ולהצניח. אני פשוט באה עם עצמי, עם איזשהו נושא שאני יודעת שאותו אני הולכת לעשות. משהו שנמשכתי אליו, שעשה את העניין. ואני מתחילה לזרום איתו. מכלום, משום דבר, מנקודה. זה יכול לבוא מכל קטם על הקיר, משום כלום. ויש לו המשכיות מרגע לרגע. הרעיון אצלך בראש, את הגעת למכחול. הרעיון הוא לא רעיון, הרעיון הוא נושא שאני בוחרת את הנושא, את מה אני הולכת לעשות עכשיו, ואני לא הולכת להביע דעות. אין מחשבות, דעות, כוונות, הצהרות, לא כוונות פוליטיות ולא המניפסט פוליטי, אין לי דברים כאלה. אם ישנם במקום אחר, אני חושבת שלזה יש במה אחרת. הבמה שלי זה העשייה מתוך העשייה עצמה, שגודלת וצומחת ופורחת ועושה את עצמה מרגע לרגע, בהפתעות, מביאה אותי להפתעות. סיפרתי בשיחה מקדימה שהייתה לנו, את סיפרת לי שאת ממש מרגישה מנותקת. אני מתנתקת מכל העולם. מתנתקת מהכל והדברים יוצאים מהבטן, ואת אפילו יכולה לא לזכור את התהליך ומה שהיה. לגמרי, נכון. זה תהליך מרתק. נכון, כן. זה תהליך לא מחשבתי, זה לא שכלתני בכלל. זה חוויה ממקום אחר לגמרי. זה אני בתוך העסק נעלמת שם, אני כבר לא שם בכלל. וזה מכתיב את עצמו. פשוט מכתיב את עצמו. את פשוט רוקדת על הלוח. ממש ריקוד של מכחול על הלוח. כן, בצבעים, על כל דבר, כן. ופשוט ועם חומרים. עם כל חומר שבחרתי. מדהים. כן. את מופתעת לפעמים? המון. שאת פתאום יוצאת מעצמי תמיד. ואת רואה באמת את התוצאה? אם אני לא מופתעת זה גרוע. אבל כן, אני מופתעת כל הזמן. וזה הכיף, זה הכיף שביצירה, זה חוויה, זה שמחה. האמת, אם אני חושבת... זה עוד מילדות, משנות הילדות הראשונות שלי. גרנו בבניין, כל האחים של אבא שלי, 8 אחים, ברחוב שנקין, והיה לי סבא יוצא מן הכלל. וטלתה אצלו בבית תמונה, ציור ענק של צייר בשם טוסובסקי. אני זוכרת את זה כמו היום, וזה השפיע עליי, הייתי אז בין 3-4, משהו כזה, ואני לא יכולתי לבלוע את זה מרוב התדהמה שזה עשה לי. ואני חושבת שזה הלך אחרי שנים, הסיפור הזה. וזה השאיר בחותם. השאיר בי מה זה חותם, זה לא מילה. וגם ספרים, ספרי אומנות שהיו בבית. היו בבית ספרי אומנות, למרות שהייתה תקופה שזה לא היה בעניין, אבל אמא שלי דאגה שיהיה, וגם אבי אהב ואחי. ואני הייתי בוהה שעות, ימים, שנים בתמונות. וזה פשוט הרס אותי. זה הרס אותך וזה חיבר אותך למעשה לעצמך. וזה רדף אחריי, וזה טבוע בי. ואני ידעתי שזה מה שאני עושה. זה מדהים שמגיל כל כך צעיר, את יודעת, ידעת שאת הולכת לעסוק. ידעתי שזה מה שאני עושה. בחומר ובאמנות, וזה דרך להביע את עצמך, להביע את האמת שלך מבפנים, ולהביע את הדברים שאת חווה, דרך הצבע והמכחול בצורה כזאת אומנותית. נכון. בואי תספרי לנו על העבודה שאנחנו רואים כאן. זהו, שאני לא יוצרת סיפורים, זה באותו רגע מתהווה מעצמו, אני רואה אותה ככה. אני מתחילה באיזשהו... זו אליסה? זו בשבילי אליסה, כן? בוודאי. יש עוד אליסה? יש עוד אחת שהיא לגמרי שונה. אנחנו נראה אותה רגע, לגמרי... אנחנו נראה את ההבדל, ואני מאמינה אני מבינה למעשה שהיא נוצרה בסיטואציה אחרת, עם סיפור אחר, וזו אליסה שלך, כן. וזו אליסה שלך. כן, שתי ורסיות שונות לאותה הגברת ושינוי אדרת. ולאו דווקא כילדה, היא גם אישה, היא גם ילדה, היא גם הכל. עבודות מרתקות, עבודות מרתקות. כי יש סביבם סיפור, יש סביבם סיפור והסיפור זה את, הסיפור שלך שיוצא מהבטן, ולמעשה ככה את מביאה את האני מאמין שלך ואת האמת שלך באותו רגע. אני גם מרגישה שזה הסיפור של כולנו, זה החיים המטורפים בעולם שלנו. שלמעשה את מספרת את המציאות דרך הסיפור שלך. זה לא סיפור, זהו זה, זה זה. זה לא סיפור, זהו, זה החיים. יפה. בואו נמשיך ונראה עוד עבודה.
למעשה, מה אנחנו, מה אנחנו רואים כאן? אני זוכרת את קטע שהיה לי עם אמא שלי, עם חברה שלה, זה היה בפורים, שהביאה את הנכדה או את הבת, אני לא יודעת, בתחפושת, שזה עשה לי, גם כן, שיגע אותי לגמרי, הבדים, הצבעים, היא באה עם תחפושת של מלכת לילה, אני זוכרת, ואמרתי, וואו, כמה אני רוצה להיות במקומה. הייתי אז גם כן משהו בגיל 4, וזה רודף אחרי עד היום, ואני זוכרת את השמלה הזאת, ואני פשוט יצרתי אותה אחרת, והכנסתי לשם סיפור, לא סיפור, אלא דמויות אחרות לגמרי, שהשתלבו לי במארג פה, וזהו, זה זה. ולמעשה זה זיכרונות ילדות, מה שאת, מספרת פה, למעשה זה זיכרונות ילדות. התחיל מזיכרון, כן, זיכרון ילדות, וכל התובנות שלי שבאו במשך השנים נכנסו לכאן. מדהים, אישה מרתקת וסיפורים מרתקים. אנחנו רואים פה סדרה שונה לחלוטין. אנחנו לא רואים פה אנשים, אנחנו לא רואים דמויות, אנחנו רואים, בואי ספרי לנו מה אנחנו רואים. אנחנו רואים נוף שאני לא יודעת מאיפה הוא בא, אבל הוא הולך איתי גם כן באיזשהו מקום. אני חושבת שזה דווקא מפה, מסביבות דרום הארץ, על יד המכתש. משהו שראיתי, או שנדמה לי שראיתי, זהו זה. זה היה לי, ואמרתי, אני מוכרחה להוציא אותו. והתחלתי סדרות על הנושא הזה, זהו אחת מהן. את מסתכלת על התמונות, אני מסתכלת על התמונות, וכל מה שאני מסתכלת, אני רואה דברים אחרים, ואני מנסה לחוות אותך דרך התמונות, ואני אומרת לעצמי, ראית את זה ומה הרגשת? הרגשתי שהבטן מסתובבת. ולכן נשאר בך זיכרון, ואת היית חייבת להוציא החוצה את כל הזיכרון הזה דרך הצבעים והתנועתיות על הנייר. ממש כך, בלי תכנונים ובלי סיפורים, זה ישנו, זה שם, זה נמצא בי, ואני מעבירה את זה על הבד, ואני בפנוכו, מה שנקרא. וזה מדהים, אני בטוחה שאת מסתכלת על התמונה, ואת כל פעם רואה, מרגישה את אותה חוויה, ואת חווה עוד דברים. ואז את יוצרת עוד תמונה נוספת לסדרה, כשאת מרגישה את החוויות? כן, זה כמו להתאהב מחדש כל פעם. זה מין סוג של אהבות נעורים כאלה, ראשוניות. את כל הזמן, את כל הזמן מתרגשת, יור, זה פשוט מדהים. כן. זה בא אחד אחרי השני ובסריות, בסדרות. אז יש לנו פה תמונה. יש לנו פה תמונה מסדרת הכובעים. יש לנו פה תמונה מסדרת הכובעים, ובואי תספרי עליה מעט. העניין הוא שזה לא סיפור גדול, זה נושא שעומד לידי כאן. אני אוספת כובעים, אני אוהבת כובעים, לא שאני לובשת אותם, אבל הם נמצאים סביבי. וזה משך את היד לעשות משהו עם זה. וצירפתי את זה לנושא של נוף, וחיברתי אותם ביחד. זה כזה כובע מאחורי וילון, וילון עם נוף מאחוריו. את למעשה הפכת חיים בכובעים. אם זה כובעים ישנים או כובעים עם סיפור חיים, את למעשה אנחנו רואים סיפור שלהם סביב הכובעים, וכל אחד יכול לראות דברים אחרים. את מרגישה את שלך, ולמעשה... סיפורים בעיני המתבונן. אני באה עם מה שאני מרגישה באותו רגע, ומה שנוצר על הרגע. זה מה שקרה. זה מה שהיה. ככה הרגשתי. אילנה, בשיחה מקדימה שלנו, את השתמשת בשתי מילים להיות שם. אני נשארתי עם הרבה מאוד סימני שאלה. בואי תסבירי לנו למה התכוונת. אני התכוונתי בלהיות שם, שזה מרכז ההוויה שלי, של העבודה שלי, ושל איך שאני רואה את העשייה שלי. אני באה ממקום של ממש להיות שם. אני נכנסת לנושא שאני עוסקת בו, אני נשאבת לשם ואני כבר לא קיימת. זה מוליך אותי בלי שאני אני, אין אני, הכל זה אחד, וזה מה שיוצר את השלמות הצורנית שאיתה אני מתעסקת. שלמות צורנית שצבע מכתיב צבע, צורה מכתיבה צורה, והכל מתוך עצמו, זה לא בא מבחוץ, זה בא מתוך עצמו שמכתיב את עצמו ועושה את עצמו,
הוא לגמרי... את למעשה מתנתקת מהמציאות, ואת נכנסת לתוך עולם פנימי שלך, לחלוטין. שמוביל אותך, בסערת הרגשות, בסערה של יצירתיות. מתוך עצמו, פשוט נשאבת. תהליך מרתק. מה העבודה שהכי השפיע עלייך, שיצרת, והכי השפיע עלייך במהלך הקריירה שלך? קשה לי להגיד לך על אחת שהשפיע עליי, כי כל כך הרבה דברים השפיעו עליי. זה הכל מסביב, אני לא יכולה להצביע על דבר אחד. כל דבר שאני רואה, נחרט בי. עבודה הכי משמעותית שעשית, שגררה הדים בעולם ותגובות, או כי את הצגת במוזיאונים בעולם, ועבודות שלך מוצגות במוזיאונים בעולם, במקומות מאוד מכובדים שהרבה מאוד אנשים היו מאוד רוצים להגיע אליהם. בואי ספרי לנו על עבודה משמעותית שמוצגת. אחת מהן זה על נושא השואה, למרות שאני לא באה משם, ולשמחתי הרבה המשפחה שלי עלתה לארץ ב-1924, אבל מהסיפורים ששמעתי עוד בילדותי, אני זוכרת כמה שזה השפיע עליי, וזה נשאר בבטן שנים עד שזה יצא, פשוט התבשל שם. 5 שנים לפני שהקימו את מוזיאון השואה בוושינגטון, הזמינו אצלי עבודה למוזיאון. ואני עבדתי על העבודה הזאת בין 4 ל-5 שנים, כשכל כמה חודשים אני מכסה את הבד שוב בלבן ומתחילה מחדש. כי? היא התעלתה מעל הראש שלי בחדר השינה שנים, אמרתי אני לא עוזבת עד שזה לא זה, עד שזה לא זה. אז הרגשת שאת יכולה לשחרר אחרי שהעבודה הייתה שלמה, זו עבודה שלקחה לך 5 שנים. עבדתי עליה עד שאני ראיתי שהיא מושלמת, והיא נמצאת עכשיו במוזיאון השואה בוושינגטון, בפרמננט קולקשן, באוסף שלהם. רציתי להגיד שגם אני מושפעת מעבר לדברים האלה, דרך מאוד מסוימת שלקחתי באומנות, שהיא מתחילה מציורי המערות בעצם, הקדומים. אני לקחתי את הצורות ואת הצבעים, בעיקר את הצורות, איך הם עבדו, אני מבינה איך הם עבדו, אז רציתי להגיע למקום הזה. משם הלכתי דרך הדאץ' מאסטרס, דרך פרנס הלס, אל גרקו, ולסקז, פיקאסו, מטיס, סזן כמובן, המלך. והמשכתי עם הקאפ, עם נוקס מרטין כמובן, עם הדרכתו ואיתו, עבדנו ביחד, ואני ממשיכה הלאה עם הקאפ שלי ועם כתב היד שהוא די ברור שלי היום. אילנה, אנחנו רואים פה תעודה ממוסגרת בזהב, שניתנה לאילנה רביב, שהוכתרה בתואר אשת העיר תל אביב. ספרי לנו. כן, בשנת 2008, נבחרתי להיות אשת העיר תל אביב באומנויות. אני לא יודעת אם זה היה קודם או לא, אבל נראה לי שלא. ובחרו נדמה לי 14 או 12 נשים, וכל אחת בשטח שלה, ומה שהיא מתמקצעת. ב-2008 אני קיבלתי את התואר הזה. באיזה תכנים את בעיקר עוסקת? אני עוסקת בכל הרבדים של החיים, מילדות לבגרות, לזוגיות, ליחסי הגומלין בין הזוגות, לדמויות מהספרות, מהתנ"ך, מההיסטוריה, מהמיתולוגיה, המון דמויות מהמיתולוגיה, סדרות שלמות. את מספרת גם את המציאות שלנו. אנחנו עכשיו בעידן הבחירות והחיים הפוליטיים הסוערים. את נכנסת למקום הזה גם כן? בשום פנים ואופן, אני לא מכניסה פוליטיקה לזה. אני חושבת שהבמה לפוליטיקה נמצאת במקום אחר. האומנות מטבעה זה הוויה אנושית. אני לא רואה שום צורך להכניס את הדעות הפוליטיות, למרות שיש לי כמובן, אבל הן באות לביטוי במקום אחר. על הבדים אני מוציאה מעצמי משהו אחר לגמרי. מרתק, מרתק. זיכרונות ורגשות וחוויות. כל ההוויה שלי ושל העולם ואיפה שאנחנו נמצאים, כל מה שיש על האדמה הזאת, נמצא גם על הבדים. תודה רבה. שלל רבדים נראים ובלתי נראים, ראינו וחווינו ביחד בעבודותיה של אילנה. אילנה יוצרת רב-תחומית. אילנה רואה סיפור חיים, נכנסת לתוכו ומשתפת אותנו בחוויות שלה. עבודותיה של אילנה מרתקות ונוגעים לתחומים רבים בחיים. בעבודותיה של אילנה אנחנו יכולים לגלות כל פעם דברים חדשים. תודה שהייתם איתנו, אני אורנה בר מסטודיו אורנה ומינה, מעצבות אופנה לבית.